שלום, אני ליאל ואני גרה בצפון, בקיבוץ כנרת. בשבועות האחרונים אני חווה את המלחמה, ואני יודעת מה אנשים שגרים בצפון וביישובי קו העימות עוברים. המקלטים נמצאים במצב מזעזע. אנשים שם נמצאים בחום של 40 מעלות, בלי מזגנים, בלי היגיינה, לפעמים גם בלי מים נקיים לשתות. שלא לדבר על ילדים קטנים שצעצוע אין להם רק כדי להעביר את הזמן. המצב הבלתי נסבל הזה מחייב את כולנו להתגייס ועכשיו. לכן הרמנו אירוע שיתקיים ביום חמישי הקרוב בשם סנדי אנד אנג'ל. אני, כתושבת הצפון, נרתמתי וגייסתי עוד אמנים חברים. קלאוס מיינה, סולן סקורפיונס, שנמצא עכשיו בסיבוב הופעות ומגיע במיוחד לארץ ל-24 שעות כדי להופיע ולתמוך בתושבי הצפון. אורי גלר, שמגיע במיוחד מלונדון וביטל הופעות כדי להיות פה. ודוד האור שלנו, המקסים, שבתוך שנייה הסכים להירתם ולהופיע. כל התרומות מהאירוע יגיעו ישר לאנשים שבמקלטים ולצרכים האמיתיים שלהם. אני מבקשת מכם באמת לפתוח את הלב, להיות מלאכים ולעזור לאנשים הגיבורים האלה שיושבים במקלטים בצפון הארץ.